הימים שבין י"ז בתמוז לתשעה באב נקראים ימי בין המצרים. השם בין המצרים הוא על שם הפסוק במגילת איכה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. משל לאיילה שבורחת ואי אפשר לתפוס אותה מרוב זריזותה עד שהיא נקלעת לאיזה גיא עמוק בין שתי הרים, שם התופס יכול לתפוס אותה. איילה זו זה כנסת ישראל שבורחת בקלת המרוץ, האויבים שלה משיגים אותה בין המצרים, בין אותם הרים שהשביל צר ואפשר לתופסה י"ז בתמוז ותשעה באב. שמעתי מהגאון רבי יעקב כץ הסבר מופלא לימים אלו, שהוא פנימיות המושג. מצר זה גדר. ימי בין המצרים זה הימים שעם ישראל נתונים בין המצרים, בין הגבולות. י"ז בתמוז זה היום שעם ישראל עומד על המצר, עומד על הגבול. הוא יכול באותו יום לזכות ללוחות ראשונים שמשה הוריד מן ההר, שהתורה היא תורה עליונה, שלומדים אותה ולא משכחים אותה. אבל הוא נמצא על הגדר, על הגבול. אם רק היו משכילים ישראל ומצליחים לדלג מעל אותו גבול, היו מגיעים למרחבים, לעולם בלי מצרים. עם ישראל עמד על הגבול, בושש משה, בשש, עומד על הגבול, והיה צריך להתגבר ולדלג מעל אותה גדר ולהגיע למרחבים. עם ישראל נשאר בגבול ולא הצליח לדלג מעליו. נלך לגבול השני, למצר השני, התוחמת ימי בין המצרים, תשעה באב. עם ישראל עומד בכניסה לארץ, סף הכניסה לארץ. נשלחים המרגלים וחוזרים, ורק היו ישראל משכילים ומדלגים מעל אותו מצר, מעל אותו גבול, מעל אותו ניסיון, מגיעים לארץ ישראל והיו נכנסים לעולם בלי מצרים. אבל הם נכשלו ועמדו על המצר, על הגבול. בימים האלה אנחנו נמצאים בין המצרים, אנחנו נמצאים בגבולות. אם עם ישראל יסכים לדלג מעל אותו גבול, מעל אותם מצרים, יגיעו לעולם מלא מרחבים, עולם בלי מצרים. הימים האלה בפנימיותם ימים גדולים. היינו מסוגלים לחג להשם מחר, וביום תשעה באב יום הכניסה לארץ. אבל עם ישראל נשאר בתוך המצרים, בתוך הגבולות. הוא נשאר בין המצרים. תפקידנו בימים אלו זה לא להישאר בין המצרים, זה לאזור כוחות ולקפוץ מעל הגבול, לדלג מעל המצרים ולהגיע לעולם של מרחבים. זה תפקידנו בימי בין המצרים, לא להישאר בין המצרים, אלא מן המצר קראתיה, ענני במרחב יה.